בידינו הוא להוסיף אור בנשמה שלנו בכל עת ורגע. ובכל רגע שאנו מוסיפים אור בנשמתנו, מוסיפים אנו השלמה וחיים בכל. זה פשוט מדהים. אם אנחנו מוסיפים אור בנשמה שלנו, הוא אומר והיה שלום הוא עליך. מה זאת אומרת והיה שלום הוא עליך? הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, רוח וחומר. כל אדם יש בתוכנו רוח וחומר. זה מדהים. הרוח הרך יכולה להיות, קח בלון תנפח אותו, תשאיר רק את זה פתוח, וכל הרוח תצא. אנחנו נמצאים, הרוח נמצאת בתוכנו, עד שהקדוש ברוך הוא לא יגיד לה תצאי, היא לא תצא. היא נמצאת בנו, בתוך הגוף החומרי הזה. והיה שלום הוא עליך, הוא אומר אנחנו צריכים ללמוד ממה שברא הקדוש ברוך הוא. כל דבר מה שהקדוש ברוך הוא עושה אנחנו צריכים ללמוד. הקדוש ברוך הוא ברא אדם עם נשמה שהיא רוחנית בתוך גוף חומרי, והגוף הזה חי ביחד. ניסים, איפה כתוב כל הדברים האלה שאתה אומר? זה קבלה, ניסים? מה זה השידוך הזה? ניסים, זה קבלה? לא, זה לא קבלה, זה חסידות. אומר הרב קוק, בידינו הוא להוסיף אור בנשמה שלנו בכל עת ורגע. זה נגד הקבלה. בנשמה שלנו, בנשמה שלי. בידיים שלי להוסיף אור בנשמה שלי. איך הרב קוק אמר גם שמיים מכוסי ערפל? כן. איך הוא אמר את זה? הוא אומר ככה, זה שיר, כשהנשמה מהירה, גם שמיים עוטי ערפל מפיקים אור נעים. ניסים, אנחנו נמאסנו מכל הסיסמאות האלה, אנחנו רוצים מעשה. אנחנו רוצים לעבוד את השם. אז לעבוד את השם לשם פה, זה מה שאומר לנו. תן לנו כלים. אנחנו צריכים ארגז כלים. קודם כל, ארגז כלים, קודם כל שאני אסתכל על עצמי בשמחה. שאני אסתכל על עצמי, שאני אוהב את עצמי. תגיד, מה אני מחר בבוקר, מה אני צריך לעשות? מה שאני קם בבוקר, קודם כל אני שמח, קמתי. דבר ראשון, קמתי. זה מובן מאליו? נפלתי, קמתי. לא. קמתי. ברוך השם. איך שהתעוררתי, את מי אני רואה? את אשתי? אם אדם נשוי, רואה את אשתו. תחייך. וואה, טוב. נתן לך. אני לא יכול, לפעמים מעצבנת אותי. אין מצב כזה. אני אומר לך, אז מה אנחנו חוזרים לאדם הראשון? האישה שנתת עימדי חס וחלילה. זה האדם הראשון אמר, אנחנו מתקנים את זה. קמתי, בוקר טוב אשתי היקרה, חיוך, בוקר טוב. אבל אם בעלה נראה עם זקן וזה, זה מה בוקר טוב, ניסים, מה בוקר טוב, איזה בוקר טוב, אני אומר לך לפעמים יש ימים. אומר, אישה שהולכת למקווה, יש עניין מאוד גדול, למה הבלנית שם מחכה איתה? שכשהיא יוצאת מהמקווה, היא תראה דבר טהור. אז תמיד, בדרך כלל, יש עניין שהבלנית תהיה איתה במקווה, ואיך שהיא יוצאת מהטבילה, היא רואה את הבלנית. זאת אומרת, אחרי זה כל מה שהיא רואה, זה לא משנה. הבלנית טהורה? כן. ואם הבלנית, חכה, אני אעצור את זה.